יעסקו בהם בתורה. אחי, ראה, ידידי, אהובי. אחת המצוות העיקריות, חוץ מארבעת המינים, סוכה, נראה מה נספיק היום, זה האושפיזין, האושפיזין שבאים לבקר אותנו. יש לנו הרבה במה לעסוק, ואנחנו נתחיל מהסוכה בעצמה. סוכה, עיקר מצוות סוכה הוא הסכך. תודה רבה רבה. הסכך. הסכך. הגמרא במסכת סוכה אומרת, אדם היושב בצל דפנות, לא יצא ידי חובתו. לא יצא ידי חובתו. מה יש? סוכה תהה לצל, אתה צריך לשבת בצל הסוכה ולא בצל הדפנות. ולכן, אם הדפנות הן גבוהות, דפנות גבוהים, וזה מגיע למעלה מ-20 אמה, ממילא, אז אתה יושב אצל דפנות. זה הלכה. בצד של הדרוש בעניין הזה, אמרו גדולי האדמורים, רבי חזקאל מקוזמיר, וגדולי האדמורים בדורות ההם, הסכך מסמל על הקדוש ברוך הוא, הוא משוחח עלינו. הדפנות מסמלות דווקא את בני האדם שסביבנו. זה ראובן מצד אחד, שמעון מצד שני. אנחנו עלולים לסמוך פעם על ראובן, פעם על שמעון. לא, אם אתה סומך פעם עליו, פעם עליו, זו לא סוכה. סוכה זה דווקא שאנחנו נשב בסוכה ונסתכל למעלה ונראה שרק משם יש הגנה. אין אף אחד בעולם שיכול להגן עלינו מכלום. רק הקדוש ברוך הוא. אם יש לנו גם סכך של הדפנות, או גם וגם, הוא יושב לו שם בצל דפנות וסומך גם על הקדוש ברוך הוא. לא, לא, לא. אתה צריך שזה יהיה דווקא מלמעלה. ולמעשה, כמה שאנחנו נהיה יותר דבוקים בסכך שמשוחח עלינו, על הקדוש ברוך הוא, כך יהיה לנו יותר טוב. וכמה שפחות נסמוך ונסמוך על השאר, אומר הספר חובת הלבבות בשער הביטחון, כשרואה הקדוש ברוך הוא שאדם סומך על מישהו מזולתו, אומר לו, תסתדר איתו, תלך. אתה רוצה לסמוך על בני אדם? בסדר גמור. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, הם יעזרו לך, תלך, לך אליהם, הם נמצאים. אני מסיר את השגחתי ממך, כך אומר הקדוש ברוך הוא. הסכך נועד לו לתת לנו מבט למעלה. מבט למעלה. היה כשהשלטון הקומוניסטי היה ברומניה, אז היה שם יהודי, כבר לא חי, לפני כמה שנים הלך לעולמו, שהוא רצה להתפרנס. השלטון הרומני, הקומוניסטי, כל מי שקצת הרוויח כסף, לקח לו את הכל. כי צריך לחלק את זה כידוע, שיהיה בשוויון גם לעניים. אז קודם לוקחים לעשירים, והיו אמורים לתת מזה לעניים. את החלק הזה עוד לא עשו עד היום, הקומוניסטים, אבל בינתיים לקחו לעשירים. זה כן. אז כל פעם שהוא רצה להתפרנס ממשהו, מיד הגיעו כמה שוטרים, החרימו את החנות, החרימו את העסק, החרימו את הסוס והגלה. כל מה שהיה לו לקחו לו. עד שהוא נאלץ כמנהג היהודים להתפרנס מדברים פחות חוקיים. פחות חוקיים. בלילות היה עובר לכפרים, לוקח סחורה, מביא כך וכך. אבל לא לעולם חוסן. והשלטון הקומוניסטי מסתכל עם עין פתוחה. ושם האנשים היו מלשינים על השכנים. ולא נעים לומר גם ילדים גם על ההורים. ואישה על בעלה, אי אפשר להאמין מה שהיה שם, אתה קורא סיפורים, נדמה לך שלא יכול להיות שזה היה. ויום אחד הוא הלשינו עליו, מישהו הלשין עליו, וחיפשו אותו. חיפשו אותו. איפה קלמן, איפה קלמן, איפה קלמן. טוב, הוא הולך ברחוב, ופתאום הוא מרגיש איזו תחושה, מישהו הולך מאחוריי. תסתכל לאחורה, אין אף אחד. טוב, המשיך ללכת. הוא מרגיש כאילו נועצים בו עיניים. מי שיודע, אתה, לפעמים מישהו מסתכל עליך, אתה מרגיש שהוא מסתכל עליך. אתה מיד מזיז את הראש. הוא מזיז עוד פעם, אין! התחיל ללכת מהר, נכנס לאיזה סמטה, התחבא, ואז הוא רואה בן אדם הולך ככה, מסתכל לכל הכיוונים, הבין אני בצרות צורות, לא חזר הביתה. התחבא אצל בן דוד. באותו לילה, לפנות בוקר, שברו את הדלת, לא דפקו בכלל, שברו את הדלת, רצו אליו למיטה, המיטה ריקה. איפה קלמן? לא יודעת, הוא לא הגיע. לא יודעת, לא הגיע. בקיצור, מצוד מכאן לשם, מההורים שלו, לאחים שלו, כל יום נשברו דלתות, מחפשים את קלמן. אחרי תקופה הוא הבין שהוא לא יכול לחיות ככה. לא יכול לחיות. אז הוא הגיש בקשה לצאת מהארץ.
וזו בגידה. אתה רוצה לצאת מרומניה? הקומוניזם לא מספיק לך, אתה צריך משהו אחר. אבל היו כאלה שקיבלו אישור, וביניהם המשפחה שלו, פתאום הוא מקבל מכתב שיש אישור לצאת מארץ. בשביל זה צריך לבוא לנמל, וביום המיועד, אז היו יוצאים מוניות לים השחור, והוא יעמוד שם, יש שם אולם גדול, ומחלקים את האישורי יציאה. אבל הוא בבעיה. אתה בא לשם, הם יחכו שם, והם כבר עודפים אחריו הרבה זמן. מה עושים? מה עושים? אמרו לו, תשמע, בדבר כזה אתה צריך ברכה של רב. אי אפשר, אתה לא תלך ככה. הרבי מסקולן, רבי זוסיה פורטוגל, היה גר ברומניה, היה איש קדוש. מי שלא שמע על הרבי מסקולן, זה היה אדם, אני אספר משהו על הרבי מסקולן. כשהרבי מסקולן עלה לארץ אחרי כל מה שהוא עבר שם ברומניה, אז הוא רצה להיות במירון. הגיע למירון, ורב המושב עד היום, השם יאריך ימיו ושנותיו, הרב שטרן, הרב מאיר שטרן, אמר, אני מלווה אותך לקבר, לציון. מלווה אותו את כל ההר. הם באים להיכנס למערה, הם שומעים פתאום מישהו צורח, מנובל, רשע, צא החוצה, מספיק כבר, איך אתה פה? הרבי מסקולן ברח אחורה, אמר לו, הרב שטרן, מה אתה רוצה? זה אחד מהמסכנים שנמצאים פה כל היום. הוא בכלל מדבר ליצר הרע שלו, כל הזמן צועק, מנובל, צא החוצה, תיכנס. אמר לו, אדוני, לא, לא, לא. אם אני שמעתי את המילים האלה, צא החוצה, זה אליי. לא נכנס. אומר לו, אבל הגעת מירושלים, ואתה... אומר לו, אני לא נכנס. הוא ירד קצת למטה, מי שמכיר את החנות של זיפרון, מכירים? מעל החנות הזו ממש, יש, תסתכלו, אולי לא שמתם לב, כתוב שלט גדול חסד לאברהם. שלט. מה? בכניסה למירון, מעל של זיפרון, מצד ימין. הוא קנה שם את השטח, ושם שם, אז הוא שכר בהתחלה את השטח, אחר גם לעתיד הוא קנה, והביא שם נערים שאין להם בית. אומללים. הוא לא נכנס לציון, אין לו אומץ להיכנס לרשמי. וארגן שם מדריכים מצפת שיבואו כל יום, ותפקדו שם כאבא ואמא לילדים המסכנים, והיו המון מסכנים בתקופה ההיא של אחרי השואה. והוא פתח שם את הארגון שנקרא חסד לאברהם, שיש שיעורים בכל הארץ היום. בכל הארץ. יש היום אצלנו באשדוד, בנתיבות, באשקלון, בכל מקום. יש שיעורים של חסד לאברהם. וכשהוא סיים שבועיים זה לקח לו לארגן, לזכור את המקום, להשיג מדריכים ולהביא כמה נערים ולפתוח קצת את המקום, אמר, עכשיו אפשר להיכנס לקבר הרשב"י. עכשיו אני נכנס לקבר הרשב"י. הושיבו ישיבה על קברו. אם אנחנו היינו נכנסים למירון, ומישהו היה צועק שם, צא החוצה, הוא בטח לא מתכוון אליי. אליי, צא החוצה. מה, הוא מכיר אותי מאיזשהו מקום? אבל כשהוא שמע צא החוצה עם כללות כאלה איומות, אז הוא הבין ש... מדברים אליו, אתה עוד לא מתאים, אתה עוד לא ראוי. בקיצור, קלמן שלנו הולך לרבי מסקולן, ואומר לו, הרבי, אני מבוקש מספר אחד פה בעיר, ואני רוצה לצאת מהארץ, וקיבלתי אישור יציאה. אמר לו, מזל טוב. אמר לו, כן, אבל כשאני אלך לשם, אני נופל לידיים שלהם. הם לא שוכחים כלום. ברומניה לא היה מצב לשכוח. אמנם זה היה חברת בת של רוסיה, אבל הם, גם החברה הבת הייתה בסדר גמור. בקיצור, הוא אומר לו, הרבי, נו, מה אני אעזור לך? הוא לא, מה זה מה אני אעזור לך? אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר לו, תשמע, אתה צודק, מצד אחד אם תלך, הם יכניסו אותך לכלא. אבל אתה יודע שזה מה שאומרים שמכניסים לכלא, ואחרי עשרות שנים משתחררים, זה שמועות. אני יודע מה קורה שם. הם מכניסים לתחנת המשטרה, ואנחנו שומעים את היריות. זה שם מאחור הקיר המוות. שלא תעיז לי פה לידיים שלהם. הם מספרים שהם שולחים לחינוך מחדש ברוסיה. עוד לא חזר משם בן אדם כי לא יכול לחזור. אמרו לו, הרבי, מה אני עושה? אמרו לו, אני לא יודע, זו שאלה טובה. מצד אחד אתה נכנס לידיים שלהם, מצד שני, לא יודע מה להגיד לך. הוא ראה שככה, הוא פרץ בבכי. אומר, הרבי, אני לא באתי פה ל... לא יודע, אני באתי לפה לקבל... הוא לומד חובת הלבבות, אחרי זה הוא שואל אותו, תגיד לי, התחזקה מידת הביטחון? הוא אומר לו, אני מרגיש תלוי בקדוש ברוך הוא, אני לא מפחד מכלום, אין עוד מלבדו. מצוין, תבוא גם מחר. אחרי 3 ימים שקלמן לומד אצל הרבי מסקולן, חובת הלבבות, אמר לו, אתה לא צריך את הברכה שלי. אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, ופרוס עלינו סוכת שלומך, אתה מסודר. מסודר, תלך. הוא הגיע לשם, הוא רואה בנמל
האונייה עומדת להפליג, לא ישירות לארץ ישראל, אבל דרך מדינה שנייה, וכולם עולים. קוראים להם, נותנים להם מסמכים, והם עולים, הוא יושב עם המשפחה שלו, והוא מתוח, מתי יגיע התור שלו, האולם מתרוקן. המשפחה היחידה שנשארה באולם שם ברומניה, קלמן. הוא כבר ראה את הסוף שלו. עוד רגע יקחו אותו מפה ישר לכלא, והוא משתדל לא לחשוב עליהם, אלא רק על הקדוש ברוך הוא. רק על הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. הוא סיפר, ניגש אליו קצין, ושואל אותו מי אתה? אמר לו קלמן, משפחה פרידמן. יש לך אישור? הודיעו לי שאני מקבל את האישורים פה, אני הולך להביא לך מסמכים. הוא אומר, רעדתי כמו עלי נידף, הוא נותן לי מסמכים מקופלים. רצתי, כי אני רואה שמעלים את הגשר הזה מעץ, שמעלים אותו על האונייה. אני רץ לשם, צועק, הם מורידים את הגשר אחרי שהוא כבר התחיל לעלות באוויר, סוג של מדרגות, למזח. ואני מטפס עם המשפחה שלי. לפני שאני עולה, עוצרים אותי שוטרים, בבקשה, תן לנו מסמכים. שולף להם את המסמכים המקופלים, הם כולם עוברים, חותמים, אני עובר עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. למעלה באונייה עומד שוטר, ולפני שמורידים, מעלים את הגשר, רוצה לראות ונותן, זהו, השוטר ירד, האונייה צפרה ונסו. הוא אומר, ישבתי על הסיפון ולא יכולתי לדבר שעות, שעות, איבדתי את הנשימה. הוא אומר, כשאני מגיע לשם, אני מתחיל לרדת, מבקש לשתות משהו, אני מתיישב, איפה החדר שלי? ואני פותח את המסמכים, לראות מה כתוב את המסמכים, לראות את האישורים, לראות את הנס. הוא אומר, אני רואה על כל מסמך חותמת אדומה גדולה. אסור לצאת מהארץ, אסור איסור יציאה. מי שהיה מקבל חותמת אדומה והדרכון שלו והמסמכים שלו מוכתמים, לא יוצא, יתהפך העולם. הוא אומר, אני עובר עוד מסמך ועוד מסמך, ויש לי כל הדפים של הילדים, של אשתי. עד יום אותו שמר את המסמכים האלה בתדהמה. הוא אומר, אני מראה להם את המסמכים והם חותמים למטה. מראה לזה את המסמך והוא חותם למטה. חותמת אדומה, בוהקת. אני מסתכל אצל השכנים, חשבתי אולי כל החותמות אדומות ולכן הם מתבל... אני רואה שכולם חותמת שחורה ואני היחיד, כולם ניתן אישור יציאה ורק לי איסור יציאה מרומניה. למרות הכל יצאתי. חובת הלבבות, אמונה. אדם יושב בסוכה, אומר לו, תסתכל, לא ימינה, לא שמאלה, רק לסכך. רק לסכך. אני מוכן לספר לכם משהו שזה היום, זה היום, היום הזה, אבל לפני שנים. אחי עצמול הזכיר לי את זה, נפגשתי עם אחי. אומר לי, הייתי ילד בן 8. פללתי ליד אבא בבית הכנסת בחיפה, תפילת שחרית של יום הכיפורים. פתאום נכנסו חיילים לבית הכנסת. ואמרו, פרצה מלחמה. לא, הזקות לא היו. פרצה מלחמה. שם בחיפה וחור מקור ברוך. הם ניגשו אחד אחד מהמתפללים וזרזו אותם לצאת. הוא אומר, הם ניגשו לאבא, אבי הרייני, כפרת משכבו, ניגשו אליו, ואמרו לו, בוא איתנו, אתה חבר קדיש הצבאית, אתה מגיש עזרה ראשונה. את כולם צריכים. פרצה מלחמה. סוריה, ירדן, מצרים, מירדן הם כלום יחסית, אבל סוריה ומצרים עם גיבוי מאיפה לא? חצי העולם שמח לעידינו. סיפר לי אתמול, היום הוא כבר אדם מבוגר עם נכדים סביבו. הוא אומר, עמדתי שם כמו ילד קטן ובכיתי, בן 8. לוקחים את אבא ומשאירים אותי פה, הוא שם את הקיטל, את הבגד הלבן על הסטנדר, את הטלית מעל זה, את המחזור סגר, מדלג לג'יפ עם הבגדי שבת, והולך, הוא אומר, תגיד לאימא שאני נסעתי לחזית. אי אפשר לתפוס את זה. תגיד לאימא שנסעתי לחזית. והמלחמה, מלחמת יום כיפור, המבוגרים זוכרים, זה לא הייתה מלחמה פשוטה, זה לא איזה מבצע שמתנהל או אי שם, אבל אנחנו לא יודעים. זה היה מקום, היו מקדשים את הפארקים לבתי קברות. המלחמה נמשכה עד היום הזה, היום הזה, נמשכה גם הלאה, אבל היום הזה, היום השני של חול המועד, זה כבר שמעתי מאבא, אז הוא אומר, היינו קבוצה של אנשים שהם לא כל כך מיומנים, לקחו את כולם. ומצאנו את עצמנו אחרי צומת בית המכס, ממשיכים ישר ולא יודעים לאיפה אנחנו צריכים. קדימה, ישר, אחורי, כולם מסביבנו נתזי פגזי, מה לא היה? הוא אומר, חיפשנו לאיפה לברוח, חפרנו שוחות. לא היה להם עם מה לחפור שוחות. הם חפרו שוחות עם מה שלא היה להם.
והתחבנו שם, אבל אנשים נפצעו. נפצעו. הסורים טיווחו אותם כמו ברווזים. הם עמדו על הגבעות ופשוט ירו בהם, ממש בלי רחם, נפצעו ונהרגו אנשים שם. אומר, זהו, ידענו שזה לא... לחזור מפה זה יהיה נס. פתאום אחד אומר, תראו, אנחנו בסכנה כזו גדולה, תסתכלו, יש כאן על הגבעה למעלה, למעלה, במקום הכי בולט, עמד טנק סורי, אני לא זוכר את השם שלו, הוא היה חדש מאוד, טנק רוסי יותר נכון, אבל שהסורים השתמשו בו. איך? שרמן. ושם בצריח היה שם, לא זוכר, איך? היה שם חייל סורי מת, חצי בתוך זה וחצי ככה שוכב. זה היה ביום הזה לפני 49 שנים, אני לא טועה בחשבון, נכון? 49 שנים, היום, חול המועד. אומר, היינו 10 אנשים. אני אף פעם לא ראיתי טנק מבפנים, אבל לפי מה שאבא הסביר לי, 10 אנשים לא נכנסים בטנק. אין שם מקום בשבילם, בטח לא עם ציוד, אין כזה דבר. הוא אומר, משכנו אותו בכוחות על, הוא היה כבד והיה תקוע שם, הוא כבר היה מאובן שם כל כמה ימים. משכו אותו בכל הכוח, זרקו אותו החוצה, נכנסו אחד אחרי השני, נדחסו שם יותר נכון, סגרו מעליהם את המכסה והתחילו לבכות. זה מה שהיה. הוא אומר, ממה נפשך? אנחנו פה בצרה צרורה. על הגבעה נמצאים בתוך טנק. צהל רואה טנק סורי, עוד רגע יכניס פגז. הסורים רואים את הטנק הזה, והם על הגבעה, הם עלולים גם כן להתבלבל, בלילה בוודאי. מי יודע מה יקרה איתנו, ולהתחבות בחוץ אי אפשר. זהו, הוא אומר, היינו שם, היה חם, אי אפשר להאמין כמה היה חם שם בתוך הטנק. הוא אומר, פשוט בכינו, התפעלנו לקדוש ברוך הוא. בערב, כשנהיה שקט, פתחנו את הפקק, את המכסה, ויצאנו, ברחנו. ברחנו, זחלנו החוצה, וראינו שהאזור ריק, אין אף אחד. הוא אומר, אי שם, לכיוון קצרין של היום, כיוון, אני לא יודע אם את הקצרין, אז ביום כיפור. אבל הכיוון, הוא אומר, אנחנו יורדים את צומת בית המכס, היה להם סימן שם של בתים שם, אנחנו רואים, בריצה הגענו לשם, אחרי ריצה ארוכה, רואים שם מפקדת שלל. מישהו זוכר שהיה פעם דבר כזה מוזר, מפקדת שלל, רחמנות. לא היה כלום, לא היה מספיק ציוד, היו צריכים לקחת את מה שמוצאים שם על הרצפה מפוזרים, כדי להשתמש בזה. מספר לי אבא, הוא סיפר לי את זה בסוכה, לפני כמה שנים ברמת בית שמש, היינו בסוכה, הוא סיפר לי את הסיפור הזה. זה היה ביום הזה, הוא אומר, היום לפני, אז זה לא היה 49 שנים. היום הוא כבר לצערי לא איתנו. אז הוא אומר, רצנו לשם, אני אומר למפקד שם, שנפקדת שלל, עד שאתם אוספים רובים עלובים, רובי צייד, כל אחד נראה אחר, רובים כאלה, רובים כאלה, כולם ישנים וחלודים. יש פה טנק חדש. חדש! טנק זה מוצר יקר יותר מכל השטויות האלה שאתם אוספים פה. תלכו, הוא אומר לו, אין כזה דבר, אם היה היינו יודעים. הוא אומר לו, אני הייתי עכשיו בתוך הטנק, אתה מעניין? הוא אומר לו, אין כזה דבר. הוא אומר, אנחנו סורקים את השטח עם האנשים שמכירים פה את כל גבעה. הוא אומר לו, יש לי 10, אנחנו כולנו היינו בתוך הטנק. מסתכל עליהם, הוא אומר להם, מישהו יכול להגיד לי איפה הטנק הזה? אמרו לו, בערך לכיוון ההוא, הוא אומר, רק אל תגידו לי על הגבעה עם חייל בתוכו, עם הזה, זה. הוא אומר, כן, בדיוק כמו שאתה אומר, על הגבעה עם חייל חצי בפני. הוא אומר, ואתם הזזתם את החייל? אנחנו הזזנו את החייל. ואתם לא ראיתם שיש שם את הסימון על האבנים שהחבלנים שלנו סימנו, שזה ממוקש, יש שם שזה ממולכד? לא, לא ראינו כלום, ראינו, רק רצינו לחיות. אתם יודעים שאם הוא זז מילימטר, תקוע לו פגז בקנה. שלחנו לשם חבלן ועוד חבלן, אף אחד לא הצליח לשחרר את זה. כולם אמרו, עוד רגע זה מתפוצץ. עוד רגע זה מתפוצץ. שלחו לשם חבלן, סיפר לי אבא, אחרי שהיא שם 10 אנשים בתוכו, טנק באמצע מלחמה, זה מוצר יקר. וכשהוא הגיע, הוא הצליח לראות איך במקרה האדמה קצת רעדה מאיזו הפגזה, והטנק התפוצץ, לא נשאר ממנו כלום. כלום, כל החלק העליון, לא כולו, החלק העליון התפוצץ. והם ישבו שם 10 אנשים, והוא רקד, לא ישב, רקד מהאדמה שרעדה מהפגזים. זה היה היום לפני 49 שנים. ואם הם היו נשארים שם עוד שעה, אז לא אני הייתי יושב כאן, היה רשימה, היה פה מישהו אחר במשבצת שלי, אולי רב, מישהו פה אחר. אני לא. מרים את העיניים לשמיים ורואה שכח. אל תסמוך על אף אחד. אז אנחנו יושבים בסוכה לזכר מה?
לזכר מה? אז כולנו יודעים דברי הגאון מווילנה בשיר השירים, שהוא אומר שהסוכה לזכר חזרתם של ענני כבוד בתחילת חג הסוכות. החשבון ידוע, לא נאריך, כולם יודעים את דברי הגאון מווילנה בשיר השירים. רק מה? שאני הולך להקריא לכם פסוק בספר נחמיה, לא תאמינו למשמע אוזניכם. אף כי עשו להם עגל ויאמרו זה אלוהיך אשר אלך ממצרים ויעשו נעצות גדולות. אתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר. את עמוד הענן לא שר מעליהם יומם להנחותם בדרך, עמוד האש בלילה להאיר להם, ואת הדרך אשר ילכו בה. אתם שומעים מה שאני קורא פה? כתוב בפסוק בספר נחמיה אחרת מכל מה שאנחנו יודעים ועושים. אנחנו יודעים שאנחנו יושבים כאן בסוכה לזכר ענני כבוד שחזרו אחר שהסתלקו. ובפסוק כתוב שאף על פי שהם עשו נעצות והכעיסו אותו, הקדוש ברוך הוא לא הסיר את הענן אפילו פעם אחת. עמוד האש בלילה להאיר להם ואת הדרך אשר ילכו בה ורוחך הטובה נתת להם להשכילם. ומנחה את המן, לא מנעת מפיהם, ומים נתת להם לצומם. אחי, אתם שומעים מה שכתוב כאן? לא היה דבר כזה שהעננים הסתלקו אפילו רגע, כתוב בספר נחמיה, נבואה. אז איך אנחנו אומרים שאנחנו יושבים בסוכה לזכר חזרתם של ענני כבוד שהסתלקו כשחטו בעגל? פלא פלאים. פלא פלאים. בגמרא במסכת סוכה כתוב, בדף י' א', כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. כן? למה אנחנו יושבים בסוכה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. ואברהם, והשם בירך את אברהם בכל. מה זה בכל? מה זה בכל? אומר המדרש, בכל זו סוכה. בכל זו סוכה. שואל הגאון מווילנה, איך בכל זה סוכה? ב' בסוכות ישבו שבעת ימים. כף, כל האזרח בישראל ישב בסוכות. מה יש שם? למד, למען ידעו דורותיכם. בכל זו סוכה. צוין. אז אנחנו ישים בסוכה לזכר ענני כבוד. כך אומר רבי אליעזר. רבי עקיבא חולק עליו. רבי עקיבא חולק עליו. אומר לא, אנחנו לא ישים בסוכה לזכר ענני כבוד, אלא לזכר מה? סוכות ממש עשו להם. עשו להם צריפים, סוכות, שיהיה להם איפה לגור. נו, אז מה? נו, אז מה? אז עשו. אז עשו, ולכן מה? אנחנו יושבים בסוכה, מילא אם אנחנו יושבים לזכר ענני כבוד, מצוין. ענני כבוד, הקדוש ברוך הוא שם אותנו בענני כבוד, מצוין. אבל לזכר הסוכות ממש לשיטת רבי עקיבא, מה קרה? עם ישראל יוצא ממצרים, הוא צריך לשבת באיזשהו מקום, נכון? נו, אז הוא יושב איפה? בונה לעצמו צריף. לזכר זה אנחנו עושים, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי. היה צריך להיות כתוב ישבו. אלא? הושבתם, ישבתם. ישבתם. כי בסוכות ישבתם. וחוץ מזה, מה ההתלהבות הגדולה מזה שהם ישבו בצריפים שם? מה קרה? בשביל זה אנחנו עושים חג הסוכות? ולמה שבעת ימים? אחי, איך הגענו לשבעת ימים? שאלתי את זה באיזשהו מקום, מישהו מאוד כעס עליי. הוא אומר לי, אני רציתי חודש, אתה מדבר על פחות? אני רוצה חודש. עזוב, עזוב, חודש, תקשיב טוב, חודש, אני צריך חופש. אחרי חודש מצידי, אפשר לדבר על סיום החג. הוא אומר, למה ערבים יש להם רמדאן? הוא אומר לי, אמרתי לו, מה אתה משווה? הם צמים, חודש שלם, אתה רק אוכל. שבוע, מספיק? לא מאמין להם, לא, לא, אנחנו לא, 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 לא חשבתי אחרת. לא חשבתי אחרת. אני עוד זוכר איך שהוא אכל שם, לא פסק זמן, לא זוכר את השם של הממתק שם. איך, איך? טורטי. זוכרים לו את זה, לא נשכח לו את זה. הוא שביתת רעב עשה, כן. מסכן, מעניין, הוא אלה כל יום כמה קילו. אז אנחנו, אחי, למה שבעה ימים? פלא, שבעה ימים. למה לא? שבעה ימים. איך הגיע שבעה ימים חג? אנחנו חיים את זה שנים... למה נשים לא חייבות ממצוות סוכה? הם לא היו באותו הנס? אנחנו יודעים הרי שמצוות שהזמן גרמם, אז אנחנו יודעים שנשים פטורות. הזמן גרמם. איזה לא? אכילת מצה הם חייבות? בטח. קורבן פסח? מה השאלה בכלל? מכל מצווה הם חייבות, חוץ ממצוות הזה. נו,
נשים לא נהנו קצת מהעננים? אני חושב שנשים יותר נהנו מהעננים. מה אישה עושה כולם? מה אישה עושה בבית כולם? חבסת, לא? מה היא עושה? חבסת, מבשלת. במדבר נשים כיבסו? לא. כל פעם שאני מזכיר את המדרש הזה, אומרים לי בבית, אם אפשר להשיג איזה ענן קטן, לשים אותו מרבסת כביסה. אתה עובר לידו, שולח את הילדים עם הבגדים, שולח אותם, יוסי, לך תעשה סיבוב שם ליד הענן, מתחבס, מתגייץ, חוזר לך עם פסים בחולצה ככה חדש. אתם יודעים מה זה לגייץ? לחבס, למיין, לתלות, להוריד. וואי, כמה טל. נשים היו צריכות לדעתי לעשות על החג הזה הרבה יותר. ענני כבוד שמחו את הנשים יותר מאשר את הגברים. מן, ילד רוצה לאכול משהו, מה תאכל? לא, אם אני לא אוהב את זה. בסדר, אז תחשוב על משהו. מה, אתה לא אוהב שניצל? מה אתה רוצה? אני רוצה מגנום. תחשוב על מגנום. תאכל מה שאתה רוצה, הנה, יש לך פה מן, מה אתה רוצה ממני? נגמר הסיפור. אין לא אוהב את זה, לא מרימים לה את המכסה, כל הזמן מריחים לראות אם זה טעים, לא טעים, נגמר הסיפור. משאירים בצלחת, תגמור עד הסוף. נשים היו באותו הנס יותר מאיתנו. אז למה נשים פטורות ממצוות סוכה? פילי פלאים. אנחנו יודעים שהעננים הסתלקו, חזרו. פסוק מפורש. פסוק, אני אקרא אותו לטובת אלה שעכשיו הצטרפו. כתוב, ואתה ברחם, נחמיה זה כתוב, ואתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר. את עמוד הענן לא שר מעליהם. את עמוד האש בלילה להעיר להם. ואחרי מה? אחרי שהם עשו נעצות גדולות? כתוב כאן במפורש שלא ירד להם אפילו לרגע, אפילו שהם עשו חטאים כאלה, שום דבר, הקדוש ברוך הוא לא מוכן. וגם את המן לא מנעת מהם, ואת המים נתת להם לצומעם. מה זה, תעלומה? אם אני אשאיר אתכם ככה עם שאלה והולך, אתם לא תוכלו לישון בסוכה. לא בגלל היתושים והחתולות שנכנסים מתחת לסחר. זה סיבה אחרת. אגב, אולי נשאל עוד שאלה. זה החג שהכי הרבה אנחנו מצווים על שמחה. אם הייתי שואל מישהו, איזה תפריט אתה רוצה בשביל להיות שמח? אז הוא אומר, קודם כל נמאס לי מהמזרון ספוג, תביא לי מזרון קפיצים, 3 חוות. די, מספיק כבר, הוא אומר, לא. עכשיו תדליק את המזגן טמפרטורה, אני צריך 21 מעלות עם חלונות מורדים עד למטה, לא רוצה לראות את אור השמש, אז אני שמח. מה אתה רוצה לאכול? אני רוצה לשבת בכיסא נוח, לא כיסא כתר שצפוף, זה ככה ועבד מאחוריך ו... טוב, היום הסוכות יותר משוכללות מפעם. מי שזוכר סוכה לפני 20 שנה, איך הייתה נראית? מישהו שמע פעם לפני 20 שנה סוכה עם הסגן? לא, כי גם בבית לא לכולם היה. לפני 50 שנה סוכה עם הסגן, היה מילה שלא משתמשים בה, והילדים לא מכירים אותה, קראו לזה וינטלטור. מישהו מכיר את המילה הזו, אז הוא מבוגר. הצעירים לא מכירים את המילה וינטלטור. מה זה וינטלטור? הנה הוא שואל מה זה. וינטלטור זה מעברר! הוא יודע, יודע. הוא היה במוזיאון, זה הכל. וינטלטור. נו, אז איך הקדוש ברוך הוא מצפה שנהיה שמחים בחג הסוכות כשהוא מצווה אותנו לשבת 7 ימים? פעם תפטף עליך גשם לתוך המרק, עד שתשרח המקפה, אתה צריך לצאת החוצה. כאן חם. חם. אתה יושב לך שם. ועל מה אתה ישן? ישן על מזרון. נו, מה תוריד איתך את המיטה מהבית? יש כאלה. הרוב אומרים, טוב, נו, 7 ימים, שים איזה מזרון. המזרון דק, הוא לא נרדם. מישהו פעם ניסה לישון עם שק שינה על שפת הכנרת? יש כאלה שחושבים, זה בטח איזה תענוג, בוא ניסה לכנרת, נישן עם שק שינה. אני פה מתחייב, עד הבוקר אתה לא נרדם אפילו פעם אחת, אפילו לרגע אחד. אין סיכוי בכלל. פה אתה מרגיש את האבנים, שם אתה שומע קולות, מי יודע מי הולך שם. אתה ישן בסוכה, עוברים שם אנשים, תבורך. עוברים שם אנשים, מדברים. מדברים על ענייני היום. עומד לך ליד הסוכה, אתה לא יודע מי זה הצעדים האלה, זה בן אדם, מחבל, שכן, הוא מדבר, אתה עד שאתה נרדם. ושמחת בחגיך, שים אותי בסלון, שישיב אותי בקורסה היטב, תגיש לי אוכל טוב, תדליק את המזגן טמפרטורה טובה. מה, איפה אתה שם אותי? איך הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשמח? אז ככה, אז קשה לנו, בואו נחזור לקושייה שלנו. מילא לפי שיטת רבי אליעזר, רבי אליעזר, אנחנו הבנו, ענני כבוד. אבל לפי רבי עקיבא, בגלל שהם עשו צריפים, אז מי שנמצא פה כל שנה תירוץ אחר מקבל פה. כל שנה. זה בסוף אנחנו מגיעים גם לשאלה הזו, מקבל תירוץ אחר. בספר שמן ראש, מאמר א' לחג הסוכות, סוכות ממש בנו להם לצניעות, כמו שאמר בלעם,
בלעם מסתכל ורואה שהפתחים לא מכוונים. הוא אומר, תתפלט, איזה יופי, מה טוב הוא עליך יעקב. ובגלל זה, נתן להם הקדוש ברוך הוא ענני כבוד. לא סתם קראו להם ענני כבוד, כי הקדוש ברוך הוא התפעל מהצניעות שלהם, כל אחד שם את הפתח לכיוון אחר. אין שם ארכיטקטורה כזאת של בית מול בית, מרפסת מול מרפסת, כלום. כל אחד איש על גפנו ותאנתו הוא לבד. ובגלל זה נתן להם ענני כבוד, יוצא שגם לפי רבי עקיבא, בסופו של דבר נגיע לענני כבוד. ואיזה עננים? עמוד האש, כתוב בספר נחמיה, לא זז אפילו רגע. עמוד הענן, כל הזמן מגן עליהם מהחיצים. חמשת העננים הנוספים, שהם עננים שנועדו רק כדי לתת להם יותר מאשר הם צריכים. כי המבית בספרו בית אלוקים, וגם הרב החידה שואל את זה, מאוד מתפלים. היה הרבה ניסים במדבר, המון. ובדיוק את הסוכה תפסו את ענני כבוד. תגידו, מן, לא נראה לכם סיבה לעשות איזה חודש אחד בשנה חגיגה לכבוד המן? מן! מן! לחם אבירים אכל איש, לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. נו, שואל המבית, למה שלא נעשה חג לזכר המן? בעירה של מרים? אי, כל הטעמים שבעולם? מה, היו שותים מזה כשהמן היה נמס, כשהבאר הייתה ממשיכה החוצה ממחנה ישראל, צבי שהיה שותה מזה, היה מקבל טעם טוב וריח טוב, שהמלאכים בכל העולם היו מבקשים שיצודו להם את הצבי הזה. נו, למה לא נעשה על זה חגיגה ושמחה? אז הוא מסביר, זה פשוט מאוד. אומר המבית, אבא דואג לילדים שלו לאוכל. אין מציאות שאבא לא דואג לילדים שלו לאוכל. צריך לחם, תקבל לחם. צריך מים, תקבל מים. אבל מתי יודעים שהאבא מאוד אוהב את הילדים שלו? מתי? בפינוקים. בפינוקים. כשהוא נותן לו דברים שהוא לא צריך לתת לו. לוקח אותו לקנות סנדלים בקיץ או נעליים, אגפיים בחורף, זה עוד לא אומר שהילד הזה אהוב ליבו. לא אומר שהילד צריך נעליים, יקבל נעליים. אבל אם בדרך, כן, הוא עובר שם, הוא קונה לו אופניים, קונה לו שם, תיכנס, תבחר לך איזה ממתק בחנות ליד, אני רואה שאתה צמא, לא אומר לו, יש פה בית כנסת ליד, תכנס שם בחוץ, תשתם, לא, מה פתאום, תבחר, תיקח מה שאתה רוצה. זה סימן אחר. אהבת האב לבנו, אומר המבית, מתבטאת דווקא בדברים שהוא לא צריך. דווקא בדברים שהוא לא צריך. הסוכה היא נועדה להזכיר לנו את אהבת הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו לא רק מן שזה לחם, הוא כבר נותן לחם אז הוא כבר נתן, לא רק מן, אלא גם נתן לנו את העננים, את העננים האלה שנועדו להגן עלינו גם כשאנחנו לא צריכים את הדברים האלו, אז הוא רוצה, לא, בוא ניישר לכם את הדרך, שלא תלכו חלילה, שלא תפסעו, שלא תפסעו. נו, אז זמן שמחתנו, למה הוא לא שם אותנו במלון פאר? למה הוא לא שם אותנו במלון פאר לזמן שמחתנו? איך הוציא אותנו לסוכה? ההסבר הוא מאוד פשוט. האדם חושב שככל שיהיה לו יותר, הוא יותר שמח. ככה האדם בטבעו חושב. אתה שואל אותו, תגיד לי מתי תהיה מאושר? הוא אומר, תראה, יש לי כמה דברים קטנים, רק עכשיו היה ראש שנה יום כיפור, שימת הקניות שלנו, באנו שם, לחשנו בשקט, ריבונו של עולם, תראה, הכל בסדר, אבל בוא, רק את העניינים האלה, והכל בסדר. זהו, רק את זה, אני מגיע לשם, אז אני אהיה מאושר. ריבונו של עולם, רק תסדר לי את ה... תראה, הבריאות שם, אני רק יוצא מבית חולים, לא מכיר אותם יותר, לא מסתכל אחורה, או, אז תראה אותי כל היום עם חיוך. העלה הקטנה במשכורת והעניין הזה וכך וכך, והשכן שמרגיז שיעבור לאמריקה, סדר לי את העניין הזה ואני מסודר. סדר לי את העניין הזה. ומה האמת? מה האמת? האמת היא שיש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. אמר המשיף בדרושים המיוחדים שלו במסוף מסכת חולין, שואל, אני לא מבין, יש לו מנה רוצה 200? זאת אומרת שיש לו חצי מה שהוא רוצה. איך יכול להיות? כתוב, אין אדם מת וחצי את אהבתו בידו. אין אדם מת וחצי את אהבתו בידו. זאת אומרת, אין לך אפילו חצי. למה אין לי חצי? יש לי מנה, ואני רוצה 200. יש לי 200, אני רוצה 400. יש לי בדיוק חצי. כך שואל אמר המשיף, בדרושים הנחמדים, מי שרוצה לראות איפה זה מודפס, זה משום מה, אף פעם לא הבנתי למה, בסוף חולין, שם מודפס דרושים נחמדים, תענוג לקרוא. כל פעם תמצאו זמן, תראו כמה דברים,
על הגדתות של השס, ביניהם תמצאו את השאלה הזו. ומה התשובה? התשובה היא שאומר, פשוטה, יש לו מנה רוצה 200, זה לא אומר שיש לו מנה אין לו כלום. האדם שיש לו מנה אין לו כלום, כי הוא רוצה 200, אז אתה שואל אותו, אבל יש לך? אם יש לו סוסיטה ורוצה סוברו, אז אין לו גם סוסיטה. הוא לא רואה שיש לו סוסיטה. מה פתאום? הוא רואה רק את הסובר. אם יהיה לו סוברו, הוא רוצה טיוטה, אני רוצה טיוטה. כן, תמשיכו הלאה עד משהו העדכני יותר מהקרמל הישנה. זהו, אבל אין לו, הוא לא מרוצה. השני שעומד שם בתחנת האוטובוס מזיע, אומר, אם רק היה לי כזה וחונית, לא צריך מזגן, לא צריך, כלום שלא יהיה. אני לא אחכה פה לאוטובוסים, אני אוכל לנסוע ליעד שלי, אז אני אהיה מאושר. זאת אומרת שבן אדם לא יכול להיות מרוצה מרוב חפצים. זה הכלל. אנחנו תמיד מדמיינים שזה לא נכון. אם רק יהיה לנו עוד כמה דברים קטנים, אנחנו מסודרים. לא! יהיה לנו את זה, נרצה את זה, יהיה לנו את זה, נרצה את זה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתהיו שמחים. איך תהיו שמחים? לא, בבית לא תהיו שמחים. בבית לא תהיו שמחים. אתם יודעים איפה תהיו שמחים? תצאו החוצה מהבית. במקום הארעי הזה שנקרא סוכה, שם קל יותר לשמוח. מישהו פעם התלונן שכיסאות הכתר בסוכה שלו לא מתאימים בצבע שלהם אחד לשני? מישהו, ראיתם פעם מישהו מתבחין על זה? השלחתו להשפוז. אדם לא שפוי. מה זה מעניין אותך בכלל? לא, זה כזה, לזה יש ידיות, לזה אין ידיות. על בבית הוא יושב ואומר, תראה מה זה, זה נגר. הזמנתי פה, זה צביעה בהתזה, בתנור, תראה, הכיסא הזה לא דומה לזה, לא טוב לי פה, לא טוב לי, לא מרוצה. וכאן, תראה ככה, ולמעלה יש קצת רטיבות. בסכך, הוא מסתכל למעלה לראות אם יש בסכך ככה וככה, והוא שוקל, אולי נעשה איזה הנמחה תקרה, נשים שם ספוטים. יש שם הפלורסנט, קושר אותו עם שני הזיקונים, ושר, ושמחת בחגיך. משום שכשאתה נמצא בהרי, אתה מרוצה. קראתי יהודי שגר בארצות הברית, אומר, גרתי בברוקלין. אומר, מקום, ברוקלין זה לא מקום כל כך, כן, סוג של סמטה בבני ברק, מי שיודע על מה אני מדבר. ככה, טוב. בקיצור, הוא גר שם, אומר, אתה הולך לישיבה, אחר כך התחתן, אחר כך גר בארץ, אומר, לא הייתי שנים אצל ההורים. לא הייתי, זאת אומרת, לא שהייתי המון, רק ביקורים. אומר, תקופה באתי לשם לארצות הברית, הייתי שבוע. הוא אומר, אני יוצא מדעתי. הבית שייך להורים שלו, גרים בברוקלין, שהם יאריכים מהם ושנותם, אנשים מבוגרים מאוד. הוא אומר, הם מזכירים את הדירה, הם לא צריכים דירה גדולה, אז הם מזכירים את כל הדירה למעלה. הזכירו את זה לזוג עם איזה 10 ילדים לפחות, הוא אומר. לפחות. הוא אומר, והם מדי פעם עושים שמחת בית ושואבה, לא דווקא בסוכות. אני לא יודע אם הייתם בבתים האלה, אבל הרצפה שם לא כמו אצלנו. כן? אף פעם לא הבנתי את זה. אני מסתכל... תגיד, שאלתי פעם בן אדם, אתה לא מפחד לישון עם הדלת עץ הזאת? אתה לא מפחד לישון עם הדלת עץ הזאת? לא הצלחתי להבין. אנשים ישנים, גר לו בדלת ממול בן אדם שנראה, תסלחו, אני מדבר באירופה, בן אדם שנראה נכד של נאצי והוא עצמו עם אותם דעות. גר דלת ממול, הוא ישן להם דלת עץ. הוא אומר לי, ומה אצלכם יש? אצלנו? האביון הכי גדול בסיטי של דימונה, יש לו פלדלת. פלדלת, מפלדה, לדפוק על זה צריך הרבה רחמי שמיים עד שזה יישבר, זה לא יכול להישבר. הוא אומר, אצלנו כולם פה מעץ. זהו, בקיצור, שם התקרה היא לא מי יודע מה, והוא מספר, האנשים שם למעלה מזיזים, והם כל פעם בסעודת שבת, כשהם דופקים קצת ככה חלש, הוא אומר, אתה מרגיש כאילו הם דופקים לך לראש, דופקים... שאלתי, אבא, אתה אדם מבוגר. אדם מבוגר, כידוע, אנשים מאוד מבוגרים, מאוד, מאוד קשה להם עם רעש. קשה להם עם רעש, מאוד רגישים. רעש והמולה, איך אתה סובל את זה? אתה מזכיר לו את זה, למה אתה לא עולה? ואומר לו, תשמרו על שקט, שם שמים שטיחים, הרבה פעמים, כדי שלא יהיה. שים שטיח, אפה, כפול, דשא סינתטי, אני לא יודע מה תעשה. תגדל ילדים על מדפים ולא על הרצפה. משהו תעשה שלא יעשה רעש. הוא אומר לו, גם אני חשבתי על זה לפני הרבה שנים, שהתחלתי להזכיר את הדירה למעלה. ואמרתי לעצמי, תשמע, אם מישהו היה מפרסם, הייתי צריך לגור, והיה מפרסם דירה להשכרה. הייתי מתקשר, כמה עולה הדירה? והוא אומר, לא עולה כסף. לא עולה כסף? מה אתה מתכוון? כלום, בוא תגור, לא עולה כסף. ואתה בא, ואתה נכנס, הוא אומר, לא רק שלא עולה כסף, הדירה למעלה תשלם לך $2,000 כל חודש. היית בא לגור? הוא אומר, לא הייתי רץ. הוא אומר, אבל יש רעש מלמעלה.
מה אכפת לי רעש מלמעלה, רעש מלמטה, אני בא לגור. אמר לו, תקשיב טוב, אני כבר שנים מרגיש שאני אורח. לא סתם אורח, תראה איזה אורח. אורח שמדי חודש דופק לי מלמעלה, פעם זה בארצות הברית היה מחולק לפי שבועות, פעם בשבוע דופק לי מלמעלה, ונותן לי שכירות. שכירות, שינו את זה לחודש. פעם בחודש, $2,000. אני הרי, אני לא פה. אני לא פה. רבי רפאל ברוך תולדנו כידוע עד יום פטירתו לא חי בדירה שלו. קנה דירה, נתנו לו מפתח, והמשיך לגור בשכירות וישכירות. אומר, אם אני אגור שם יותר מדי, אני עלול להרגיש... כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. תמצאו לי בכל מקום שאתם רוצים, בתנך את המילה אזרח. אזרח! איך הגיע אזרח? מה זה אזרח? אזרחות זה שם בג'יברלטר שהם מקבלים כדי להיות באיחוד האירופי. מה, אזרח? איך הגיע אזרח? מישהו שם לב פעם למילה המוזרה הזאת? לא שאני שמתי לב, גם אותי עוררו. רבי ויקטור מילר, דיברנו על אמריקה, נזכרתי בו. המגיד המפורסם מארצות הברית, כותב בתורת אביגדור, בספר, לא בחוברות. אז הוא מתפלא, הוא אומר, אני לא מבין מה זה כל האזרח בישראל, איך הגיע אזרח? הוא אומר, חיפשתי ומצאתי שהמילה אזרח באה לבטא אדון. כל האזרח זה חשוב. מצא, יש לו סימוכים שם, אנחנו לא נעריך. האזרח פירוש, נו, אז למה כל האזרח ישבו בסוכות? כי כמה שאתה יותר בן אדם חשוב, וכמה שהבית שלך יותר יפה, וכמה שיותר משרתים יש לך, אתה יותר בסיכון גבוה לשכוח שאתה לא נמצא פה לתמיד. אתה חייב לשבת בסוכה. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. ואז מה? מה תעזור הסוכה? אדם יושב בסוכה, מסתכל למעלה, רואה את הגג, קצת גשם, נופל לתוך המרק. הסוכה עם הדפנות, לא. אני זוכר שכשהייתי ילד, היו שרים לנו שם, הרחמנו יקים לנו סוכת גינצבורג הנופלת. כל הזמן הסוכה שלנו הייתה מתנדנדת. אגב, פעם אחת היא באמת נפלה עלינו. כל הסוכה הייתה עשויה מדיקטים, היינו ילדים, היינו בונים את זה לאבא, והיינו בונים את זה עם כזה, ומתעצלים, עוד מסמר ועוד מסמר, מספיק. מישהו עוד זוכר שהיו תוקים מסמרים פעם? היינו עושים מסגרת, נפל עלינו באמצע הסעודה. השארנו כמו אומלסים. הביתה אתה לא יכול להיכנס, אז אתה אוכל אצל השכנים, תנסו לאכול אצל השכנים, בסוכה, בליל החג. הראשון. אחר כך כבר עשינו יתדות, משהו יותר חזק. נו, כל האזרח בישראל אומרים לך, תשב בסוכה. ולמה נשים לא צריכות לשבת בסוכה? כי כל הסיבה שאנחנו נשים בסוכה, לזכר הסליחה והכפרה שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו, כמו שאומר הגאון בשיר השירים, את הענני כבוד שהוא סלח. כן, הביאו את ה... כמו שמוכר וידוע, הזכרנו את זה כבר כמה פעמים. ביום הזה חזרו ענני כבוד, לנשים לא הסתלקו ענני כבוד. מה זאת אומרת? איך יכול להיות? מה זה? זה היה עננים פרטיים כאלה, כמו ילקוט, כל אחד לוקח ענן על הגב? כתוב במדרש דבר מדהים, שהמלאכים... נכון. עננים הסתלקו, אומר התלמיד חכם, בחטא העגל, והסתלקו, וחזרו רק, כמו שאומר הגאון בשיר השירים, תתוו בתשרי, וממילא חושים. אז שאלתי, ולמה נשים לא? הם גם היו באותו הנס, לא נהנו מהסוכה. לא נהנו מהעננים. תבערו בבית כמה הם רוצים עננים כאלה. אני אומר לך, אם היינו עושים הצבעה בעזרת נשים, מי רוצה ענן במרפסת אמבטיה? אני אומר לך שהיה רוב גדול, מפלגת הנשים הייתה בוחרת, כולם, פה אחד, ענן. הוא יחבס, הוא יגעץ, לא רק זה. זה גם יגדל איתם אגב. הבגדים גם גדלים איתם, אתה לא צריך כל תחילת עונה לעשות שם איזה קניות. כלום! זה גודל איתם, הנעליים לוחצות, כניס קצת לענן, תעשה סיבוב שם, הנעליים יגדלו. מה עשו? הבנות באמת? אני לא יודע. רחמנות עליהם, הם רצים כל הזמן להחליף את הזה. נו, אז למה נשים לא? כתוב במדרש כך. כתוב במדרש שהמלאכים היו נכנסים תחת ענני כבוד וחוטפים את החוטאים והורגים אותם. כך כתוב במלחמת עמלק. מה כתוב כאן? מישהו שם לב למילים המוזרות? המלאכים נכנסו תחת ענני כבוד וחטפו את החוטאים. איך נכנסים? לאן נכנסים? מה זאת אומרת? זאת אומרת, שם במדרש כתוב שענני כבוד הגנו על מי שהם רצו להגן, על מי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם להגן. זאת אומרת, יכול להיות שהענן מגן על אדם אחד ועל השכן שלו, לא. והמלאכים ניסו להוציא אנשים והצליחו להוציא את החוטאים.
כידוע ששבט דן בכלל לא היו בתוך הזה, והערב רב גם בחוץ, מן קיבלו. מים קיבלו, אבל עננים לא קיבלו. כך כתוב. המלאקים נכנסו תחת כנפי העננים הללו כדי להוציא משם אנשים שחטאו, ונשים היו מוגנות בעננים כל הזמן, לא הלך אף פעם. לא הלך אף פעם. מעולם לא היה חסר, ממילא הם לא צריכות לשבת בסוכה. אישה לא צריכה לשבת בסוכה, זה... היא לא חסר לה את הסוכה. נו, אז למה לא זמן שמחתנו? בגלל שזמן שמחתנו, זמן שמחתנו זה דווקא כשיש מחסור. דווקא כשבן אדם יושב במקום הכי עלוב, הכי עלוב, הכי עלוב. יש מדרש מדהים. כולם מכירים אותו, ואני לא יודע איך מסבירים אותו, אם לא בדרך שאני רוצה עכשיו להסביר אותו. אמר רבי אבין, משל לשניים שנכנסו אצל דיין, ולא יודעים מי ניצח, נקרא, אני אתרגם את זה כבר ישירות, זה בארמית. לא יודעים מי ניצח. נכנסו שניים אל השופט, זה צועק, אני מנצח, וזה צועק, אני, נכנסים לשם, וכשהם יוצאים, אני רוצה לדעת מי ניצח. לא יודעים מי ניצח. נו, אז מה? כשאנחנו רואים, כשהם מחזיקים בידם את החרב, אז אני יודע, הוא זה שמחזיק, הוא ניצח. כך ישראל ואומות העולם, באים ומקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה, ולא יודעים מי ניצח. כשישראל יוצאים ולולביהם ואת רוגיהם בידם, אנו יודעים שישראל ניצחו, שנאמר ולקחתם לכם ביום הראשון. אחי ורעי, אנחנו באים לדין לפני הקדוש ברוך הוא עם אומות העולם. מישהו יכול להסביר לי פשט פשוט במדרש, שאין מי שכאן בציבור לא מכיר את המדרש הזה? אנחנו הולכים עם הלולב, מראים על ניצחון. לנו היה דין עם אומות העולם? על מה? לא דיברנו לפני ראש השנה, בערב ראש השנה נכנסים כבני מרון, חציו זכאי, חציו חייב, כל אחד שיבוא לבד, לבד, לבד. יש שם את שלושת המשלים, לבד, כמדרגות, כזה, כחיילות, דיברנו. איך הגיעו פתאום אומות העולם? מה קשורים אומות העולם איתנו? מישהו יודע להסביר פשט פשוט מה אומות העולם קשורים איתנו? אנחנו לא יודעים מי ניצח? יש לנו איתם משהו? אנחנו באים איתם לדין? לא יאומן, המדרש הזה כל כך מפורסם, אנחנו לפעמים יוצאים בית הכנסת, אז מישהו לוחש, תחזיק גבוה, תחזיק, ניצחנו, דידן נצח, דידן נוצח, אנחנו ניצחנו, את מי ניצחנו? את אומות העולם. מתי היה לי דין עם אחמד טיבי? לא הבנתי מה היה הקשר שלי אליו. הוא בא ואומר כך, אני אומר כך, יצאתי עם הלולב, סימן שניצחתי. יש לי משהו איתם בכלל. כמה דרכים יש לי לשבת את זה? אני אגיד אחד. אחד. המשגיח של עקבוד רמתיתיהו סלמון, הוא מסביר דבר פשוט. יש ויכוח עצום בין אומות העולם ליהודים. הוויכוח התחיל אצל עשיו ויעקב. מסתכל עשיו ורואה, תראה, תראה מה יש לו זה. הוא אומר, תראה, מה אלה לך? מה אלה לך? מה הולך פה? הרי סיכמנו, סיכמנו. אתה רצית לקנות מי את הבכורה, זאת אומרת, אתה רוצה רוחניות? אני רוצה גשמיות, אני רוצה ליהנות. פתאום הוא רואה נשים, ילדים, כבשים, שיירות. אומרנו, סליחה, מה זה? מה זה? מה הולך פה? אומות העולם קיבלו ודורשים שהם יקבלו את ההנאות של העולם הזה. פתאום הם רואים את היהודים נהנים. סליחה, מה הולך כאן? מאיך אתם הגעתם להנאות העולם הזה? אתם אמורים להיות אלה שהם, שוב את הכנסת, תלמדו. תלמדו, מקווה שאין לכם מה לאכול שם ואין מה לשתות, אתם אמורים להיות איזה אנשים מסתגפים, פתאום הם רואים, תראה מה שיש פה, תראה מה שיש פה. זה הוויכוח בין אומות העולם, כך כתוב בחז"ל, הוא מביא מדרש, איך אתם לוקחים, ואנחנו מראים להם, תשמעו, אתם רואים את זה? אתם רואים את הלולב, אתה יודע למה אני צריך כסף? בשביל לולב, בשביל אתרוג, בשביל מה? אני צריך בשביל לימוד תורה? בשביל ספר תורה? מה השאלה בכלל? אתה רוצה לומר לי שאתה לקחתי משהו לא מחלקי? מה פתאום? הכל מחלקי, זה שלי, זה שלי. ובזמן הזה, ובזמן הזה של חג הסוכות, כשאנחנו יושבים בסוכה, והסוכה מסמלת לנו את הארעיות שלנו, אנחנו באים ואומרים, ריבונו של עולם, הבנו את המסר. הבנו את המסר, השארנו את הבית, בתים מלאים כל טוב, כל האזרח, האדם הכי חשוב, אומר רב אביגדור מילר, הוא זקוק הכי הרבה לשבת בתוך הסוכה. אבל אם הוא יצא מהסוכה לרגע,
אם הוא יצא מהסוכה לרגע, הוא נמצא בסיכון. הוא נמצא בסיכון משום שאם הוא לא ירגיש לרגע את המטרה החשובה הזו של העולם שלנו, אז הוא שוקע פה. אוזיל אודום באי אלמה, הולך אדם בעולם הזה, וחשיב דדילאו לדורי דורים. זו האמת, כולנו מרגישים את זה. יש סוג אנשים שמתים. לא אנחנו. יש סוג דגם כזה, עם בטריה, שהיא נגמרת, אתה עובר ליד בית כברות, אתה אומר, מעניין, תשמע, יש כוח הרבה אנשים. מה זה קשור אליי? אליי? שמר, אתה מדבר עם בן אדם, אתה אומר, טוב, הוא צעיר. צעיר. שמעתי מיהודים שהוא למעלה מ-90, 91. הוא אומר, תאמין לי, גם היום אני מרגיש אזיל אדם באי אלמה וחשיב דדילי דורי דורים. אני פה לתמיד. הוא אומר, תשמע, כל החברים שלי מהכיתה כבר מזמן לא פה. גם כיתה מתחת, גם כיתה מתחת ועוד כיתה מתחת. הוא אומר, ואני עדיין מרגיש, אני פה. והסוכה נועדה להוציא אותנו מהספה בסלון, להושיב אותנו על הכיסא של כתר, כן, ולשבת שם או חם או קר או מטפטף לנו על הראש, או, זה מזכיר לנו שזה הרי. זה מזכיר לנו שזה הרי. והסוכה, זה כתוב שהאושפיזין באים לבקר אותנו, באים לבקר אותנו. הנתיבות שלום אומר, למה הם לא באים הביתה? למה לא באים הביתה אושפיזין? למה הם באים דווקא לסוכה? למה הם באים דווקא לסוכה? אתם יודעים למה הם באים דווקא לסוכה? משום שבבית הם לא מסוגלים להיכנס, כך הוא כותב שם במאמרים בחג הסוכות, הסוכה יש שם צילה דמיימנות השכינה שורה על הסוכה. זה שאנחנו לא מרגישים חבל. הסוכה היא מקום שבו השכינה שורה, שם הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו, שם השפיזין יכולים לבוא. למעשה, בכל מקום שבו יש קדושה, בן אדם מרגיש את זה באופן, אפילו בן אדם רחוק, רחוק, אספר לכם סיפור מדהים שסיפר רב יצחק פרחים, יש לו ארגון גדול ששדכנים לב אחד. סיפר לא מזמן, אולי סיפרתי פה לכמה חברים. אז הוא סיפר, מי שעבר, מי שנסע פעם בכביש 7, לכיוון ירושלים, אתה מגיע, יש שם עתי בסוף. הסתכלו שמאל על השדות של יסודות. יש שם איזה מבנה שנראה שלעולם לא ייגמר. אתה מסתכל, הוא מחסן באורך קילומטר. עובדים שם 700 עובדים בכל רגע נתון, כתוב על זה בגדול, מחלב לוגיסטיקה, משהו ענק, ענק. שייך לשני אחים שהם רחוקים, רחוקים, לא אנשים שומרי תורה ומצוות, כך הוא סיפר. והם עשו שותפות עם מושב יסודות, קיבלו שם את השטח והם שותפים. אתם יודעים שהמושבים כבר מזמן לא מגדלים חסה, מגדלים או צימרים או אנגרים להחסנה או כל מיני דברים הרבה יותר רווחים, כן? אז זהו. אז המושב שם עשה איתו שותפות, ואת ה... הפסיקו לגדל חציר, היו מגדלים שם תמיד חציר. זהו, וכשהם באו לעשות חנוכת הבית למקום הנפלא הזה, אז איך עושים? אחד העובדים אמר, בוא נעשה הכנסת ספר תורה. הכנסת ספר תורה. שמעתי את זה מהרב יצחק פרחים, שאלתי את אחד התלמידים שלי שלומד שם בישיבה ביסודות, ועוד אחד ועוד אחד אמרו לי, כן, כן, הסיפור היה. כן, היה נראה לי קצת ככה. טוב, לאיפה נכניס ספר תורה? זה מרכז לוגיסטי. נכנסו למושב, מי שמכיר את מושב יסודות, כל השערים מתחילים תמיד, כל היישובים מתחילים תמיד בשער צהוב, לדמי בחר את הצבע, תמיד צהוב, גדול כזה, בלילות סגור, מכירים? שמה, בשער יש ישיבה. ישיבה אחת מהטובות ביותר בארץ, ישיבה שיושבים לומדים בעמל רב, בחורים נפלאים, ונכנסו שם לראש הישיבה רב איזמן, והציעו לו אם הוא רוצה ספר תורה. הוא אומר, תראה, בספר תורה אני רוצה, אבל אני צריך שיהיה מעודר מאוד. הוא לא מעודר מאוד, הצ'ק פתוח. הוא אומר, תראו, אני צריך לעשות איזה אירוע, הישיבה לא תשלם. הוא אומר, גם. כמה אתה מעריך את זה? אז הוא אומר, לפחות 180 אלף שקל. לפחות. 180 אלף שקל. זה לא כל כך הרבה בשבילם. והוא אומר, תפתר, תתחיל. מתי אתה רוצה לעשות? אז הם אמרו, הוא אומר, שבואו נתיימו על לילג בעומר. לילג בעומר. לילג בעומר, שנה שעברה. לילג בעומר זה זמן טוב, בחורים שבמקום לנסוע למירון, במקום כל מי שישבו פה אצלי, נעשה להם, ממילא לילג בעומר זה יום פחות, שירקדו כל הלילה עם תזמורת טובה, תעשו. זהו, יומיים לפני לילג בעומר, כל האזור של המושבים שם, מודעות ענק, חנוכת המרכז הלוגיסטי, מחלב לוגיסטיקה. צד ימין רואים, סיסו ושמחו בשמחת תורה, הכנסת ספר תורה. צד שמאל. ודאי מגיע לו שאני אזכיר אותו פה, כזה מקום קדוש. זמר פלוני אלמוני, אחד מאלילי הזמר שלהם, אחד מגדולי הזמרים שלהם, ולהקת,
הוא רואה את זה הרב וזה, הוא מקבל שבץ כמעט. מה הולך פה? נשים וגברים שרים כאחד שמה, ומה, איך באותו מודעה הוא הכניס פה מצד ימין, וזה, תקשר אליהם ואומר להם, רבותיי, קחו את הספר תורה, תכניסו אותו אולי למושב, לתוכו, לזה, או שמה, או שמה, או... לא אצלי, רק לא אצלי, תעזבו אותי ואת הבחורים שלי בשקט. אמרו לו, תגיד, אתה, זה, אנחנו, יומיים לפני האירוע, אז אמר פלוני אלמוני, קיבל 200,000 שקל, קיבל כבר מקדמה על האירוע, בנו שם במה, וטובי המוזיקאים בודקים שם עם, עם האוזני המוזיקליות שלהם, את האקוסטיקה ואת הרמקולים, ומכוונים אותם שם ואת האורות, ויבואו לשם כל בני המשפחות של ה-700 עובדים, ובני דודים הרחוקים שלהם, שיהיה אלפים ימלאו שם את המקום, ואתה רוצה ש... הצ'ק כבר יצא. אמרו להם, לא אמרתי כלום, אבל... מה אכפת לך, מה אנחנו עושים? אמר להם, טוב, תקשיבו, זה לא נתון לוויכוח, אין הכנסת ספר תורה. לא אצלי. לא אצלי. אתם לא עושים לי פה את הערבוביה הזה, אור וחושך משמשים בערבוביה. הם חזרו בדיוק מהארץ, באותו יום. באותו יום, זאת אומרת, ערב קודם, לפני שצריך להיות האירוע הענק הזה, הם חוזרים שני האחים האלה, אנשים חילוניים, הם חוזרים מהארץ ואומרים להם, תשמע, אתה יודע, בוטל האירוע. הם משדה התעופה נסעו לישיבה, ונכנסו לו שם על המשרד, והרב פרחי מעיד שהצעקות היו כמו הקולות של מתן תורה, אבל אחרים. מהבית מדרש היו קולות אחרים, ומשם שמעו את זה עד בחוץ. הם צעקו עליו, והוא מסביר להם, תראו, אני לא יכול, תסתכלו את המודעות, תראו, הזמנה, הזמנה. סיסו ושמחו בשמחת תורה, הכנסת ספר תורה לישיבת יסודות, והוא הגולן ההוא שם ישיר שם עם להקת נשים, וואו, בקיצור, יצאו מדי. לא הגיעו לכלל הבנה, והטונים עלו שם, הוא תפס את אחד האחים ואמר לו, בוא, אני אכניס אותך לרגע לבית המדרש. הוא הכניס אותו לבית המדרש, והוא השתתק. הוא כנראה לא ראה את זה מעולם. מי שלא היה בישיבה כמו שצריך, ישיבה מהטובות, ולא עמד שם כמה שעות לראות, אז הפסיד את החוויה הכי גדולה בחייו. מיר בירושלים, או ישיבה. הוא נעמד שם בסוף, והוא מסתכל, רואה כולם חולצות לבנות, כולם יושבים, שורות צפיפות, ולומדים בכל רעש גדול. הוא לא יודע מה לעשות, הוא מסתכל ככה ושותק. הרב איזון מנסה לדבר אותו, ראש הישיבה מנסה ללחוש לו משהו, משתיק אותו, תן לי להסתכל. הוא עמד שם 5 עד 10 דקות וזהו. אמר לו, תסתכל, אני מנסח עכשיו הודעה לחברת ההפקה. האירוע בוטל חנוכת מחלב לוגיסטיקה, ממחת למד וט, נדמה לי כתוב שם בגדול, לוגיסטיקה, תתקיים בישיבת יסודות בלבד בהכנסת ספר תורה. מסתכל עליו, אומר לו, אתה בטוח? אומר לו, כן. הפסדתי 200,000 שקל הרגע, אבל הבנתי מה אתה רוצה. הוא חזר משם, לא דיבר יותר, ראו צעקן כזה, רעשן, שקט, דממה. הולך איתו למשרד, אמר לו, מחר אנחנו נהיה פה כל בני המשפחות, נתלבש יפה, נתאים את עצמנו לפה. הם באו לשם, הייתה הכנסת ספר תורה לתוך הישיבה, עם ריקודים, כמו שרק בחורי ישיבות רוקדים ספר תורה. ריקודים. הספר תורה והם. כמה טיפשים אותם בבלים, אומרת הגמרא, שקמים לפני ספר תורה ולא קמים לפני תלמיד חכם. פה התורה כתובה בתוך הלב שלהם. בסוף האירוע הזה של הכנסת ספר תורה, שם, במרכז הלוגיסטי, הביאו גם זמר חרדי שיעשה להם שם בסעודה של האלה, שינעים את זמנם. אז שלחו נציג של הישיבה את אחד הרבנים, שילך לדבר שם לפניהם. אז כשהוא מגיע, הוא רואה שיש שם אלפים בתוכו, ו-50 איש בחוץ. ה-50 שהשתתפו בהכנסת ספר תורה בתוך הישיבה, לא נכנסו. אז הוא שואל אותם, תגידו, למה אתם לא נכנסים? אמרו לו, הרב, אנחנו עומדים פה כבר חצי שם, ואנחנו פוחדים שהטעם של מה שראינו שם והרגשנו שם בריקודים עם התורה ילך. אז נכון שזה מתאים גם לפי כל כללי ההלכה, אבל אנחנו לא מסוגלים להיכנס, נשארו בחוץ. אומר, נכנסתי ודיברתי ויצאתי החוצה והם עמדו שם עדיין בחוץ. האווירה שהייתה שם הייתה כל כך טובה שהם לא יכולים יותר. הוא עומד 5 עד 10 דקות וכותב הודעה, האירוע בוטל. שמעתי את הסיפור, לא האמנתי, שלחתי עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, כולם בטח.
היו מודעות בבוקר, פלוני אלמוני זמר זה וזה, ולהקת לא מגיע להם חליל על שום אופן, לא מכיר את השם שלהם, בצהריים מודעות אדומות על כל המודעה באותו גודל, ורק הספר תורה מככב שם באמצע ונגמר הסיפור. הסוכה נועדה להוציא אותנו מהאוויר של הבית, אומר המשגיח הרב סלמון מלאי כבוד. היא אמורה להוציא אותנו מהמקום שלנו, ואז אנחנו מקבלים את האושפיזין. איך בדיוק מקבלים את האושפיזין, הוא מסביר. האושפיזין, מגיע אברהם, בוא, אברהם, בוא, יצחק, זה, מכינים להם אוכל. מכינים להם אוכל, זה הרעיון. אברהם, מידתו חסד והליכה נגד כולם. מה שחושבים כולם שיחשבו, אני חושב אחרת. לא מעניין אותי מה יחשבו כולם. שמעתי מיהודי נפלא, הוא לקח טרמפ בבני ברק מישהו. לקח. אז הוא אומר לו, איפה אתה צריך לרד? הוא אומר לו, חוף חידושי הערים. הוא אומר לו, חידושי הערים, שם היה גר רב ראובן קרלינשטיין, נכון? הוא אומר לו, ודאי, מי שמכיר ספר ויחי ראובן, יש הרבה אנשים שיש להם בבתים, יש פה את כל הסט. הוא אומר לו, אני גר בבניין שלו, אני אספר לך עליו משהו שקשור לסוכות, אספר לך. הוא אומר, תבין, הוא גר קומה מתחתיי, והילדים היו קטנים, אתם יודעים מה התעסוקה המצויה ביותר בבני ברק שצריך להשיג את הילדים? מה התעסוקה? בית מלא ילדים, ברוך השם, 60 מטר, 70 מטר, מה עושים עם 10 ילדים? הוא אומר, קניתי סורג ענק עם בטן, ענק כזה ככה שאתה מוציא אותו החוצה, שם, מרפד אותו עם כמה קריות, מושיב אותם, יכולים לספור אוטובוסים, מסתכל על מחבש, יהיה מעניין שם מאוד, למה מישהו מוכר שכח, זה אוסף צדקה, אלפים עוברים. הבעיה הייתה, כשהגיע חג הסוכות, רב ראובן קרלינשטיין עולה אליו, אומר לו, שכן יקר, יש דעה בהלכה שהסורג שלך הוא מצטרף, הברזלים שלו לבוד להחמיר, אז אתה פוסל את הסוכה. אז אולי אתה מוכן לפזר עלים בין הסורגים, רק בסוכות, וזהו, בסדר, פיזר עלים. טוב, שנה הבאה גם. הוא אומר, תראה, עם השנים, אז הוספנו עוד עלים ועוד עלים, ככה כל פעם זה, סידרנו את זה, והוא בודק את זה ולחוץ, ובסוף רב ראובן בעצמו גם לא הסכים לשבת מתחת הסורג, הוא ישב ליד, הוא היה מדקדק מאוד במצוות. נו, הוא אומר, עברו שנים, הנכדים מילאו פה את המקום, ברוך השם. אז אם היה לי 10 ילדים, הוא אומר, זה 30-40 נכדים, היה צפוף על הסורג, כבר חשבנו לחזק אותו עם כמה ג'מבויים, שלא ייפול הסורג על רב ראובן למטה למרפסת. הוא אומר, עברו תקופה והפסיקו להשתמש בסורג. הוא אומר, יום אחד הוא עולה אליי, והוא אומר לי, שכן יקר, אפשר לבקש לך טובה? אני מוכן לשלם מכיסי, להחליף לך סורגים לסורג ישר. אתה מוכן? לך תבחר צבע, גודל, זה סורג חלוד, ישן, סורגים! למה אתה רוצה שאני אחליף סורגים? הוא אומר לו, בגלל הסוכות. הוא אומר לו, בסדר. רב ראובן היה בן אדם שלא היה לו כסף. בכלל לא היה לו כסף. אז הוא הסכים ושילם על חשבונו, בנו סורגים, והם בחרו את הצבע ואת הגודל, מגולבנים, יפים, שלא יחלידו. זהו, ברוך השם. הוא אומר, ערב יום כיפור, לשנה אחרי זה, רב ראובן דופק אצלו בדלת, ואומר לו, שכן יקר, אתה זוכר שהחלפנו את הסורגים? הוא אומר לו, כן, בשמחה רבה. תראה, אני חייב לך טובה. אני רוצה לתת לך מתנה על זה. ואני מיד מסתכל לו על הידיים, לראות את גודל המתנה, אין כלום. כלום! אין כלום! אז אני מסתכל, לא, בטח לא, זה צ'ק שם, אין מה, איזה מתנה. אבל, תבטיח לי שנשאר ידידים גם אחרי, כן? אתה לא תיפגע או משהו? אומר לו, מה, מי נפגע ממתנות? אומר לו, תראה, אני רוצה לתת לך מתנה גדולה מאוד, אבל אל תיפגע. אל תיפגע, אל תיפגע, אל תיפגע. הוא מתחלתי לפחד, הוא רוצה את פצצה. לא הבנתי, מה הוא מדבר? אל תיפגע, אל תיפגע. אומר לו, נו, הרב, תגיד את המתנה, תיתן לי אותה. אומר לו, תראה, אני מסתכל לפעמים בחלון, לא נעים לומר, אבל בשבתות בעיקר, אני רואה שכשהשעה 10 מופיעה על השעון, אני כבר כמה שעות אחרי תפילה, אז אני רואה אותך ככה צועד לבית הכנסת, עם הטלית, רואים עליך שבזה הרגע קמת. לפעמים ביום חול, בין הזמן, עם חופש או משהו, אני גם רואה אותך ו... הוא אותך הולך ככה עם התפילין, מעדנות, עם העיתון ביד השנייה, 10:30. אתה יודע, זה אחרי זמן קריאת שמה. זה אחרי זמן קריאת שמה. זמן קריאת שמה זה דאורייתא. אתה מפסיד זמן קריאת שמה. זה כמו או להרוויח מיליון דולר או של פרס תנחומים. מה? כן, כקורא בתורה, אבל אתה מפסיד קריאת שמה. אני רוצה שתקבל על עצמך מתנה, אל תיפגע. אל תיפגע. אני רוצה שתקבל על עצמך מתנה, קבלה, שאתה לעולם לא תפסיד זמן קריאת שמה.
זאת תהיה המתנה שלי על זה שהסכמת שאני אחליף לך את הסורגים. הוא אומר, אני פותח את הפה סוגר, פותח את הפה סוגר, לא ידעתי. בהתחלה הוא אומר, נעלבתי עד עמקי נשמתי. בן אדם, נתתי לו אפשרות להחליף את הסורגים, הוא בא לתת לי מתנה, דופק לי בדלת לעיר ליערות. הסתכלתי לו בעיניים וראיתי קדושה. ככה הוא אומר, ראיתי קדושה. הבן אדם אוהב אותי. אוהב אותי. הוא רוצה שאני לא ייקשל בזמן קריאת שמע, שאני לא אפסיד אותו. אמרתי לו, רב ראובן, קיבלתי. הוא סיפר לזה שלקח אותו טרמפ, הוא אמר לו, עכשיו יום כיפור השני שמגיע, אז באותה שנה, שלא הפסדתי אפילו אחד בכל השנה, זמן קריאת שמע, כי הלכתו לא במיטה כשאני מתעורר קורא קריאת שמע, אני קורא קריאת שמע בזמן בבית הכנסת, תדע לך, האיש הזה שינה לי את החיים. מתנה הוא נותן לו, מתנה. אומר הרב סולומון מלייקווד, אברהם אתה רוצה אצלך בסוכה? בסדר. הליכה נגד כל העולם וחסד. אז אתה מקבל אותו לסוכה. אתה רוצה? אתה רוצה את יצחק? יצחק הולך להקידה בשמחה. אתה רוצה את יעקב? אמת ותורה. בוא יעקב, אולו אשפוזין, אתה מביא אותם, אשפוזין אילאין, אתה מביא אותם בשמחה רבה, תיכנס. מה תיכנס? הוא לא רוצה לבוא. הוא לא רוצה לבוא. כתוב שם בהמשך של הזוהר, להידבק במידותיהם. להידבק במידותיהם. מה כמובן להידבק במידותיהם? כל אחד יש לו משהו אחר. יוסף, עמידה בניסיונות. משה רבינו, נצח. אהרון, רודף שלום וקרבן לבריות. דוד המלך, מלך, מלך. שולט על עצמו ועל כל העולם כולו. מלך זה השון של שלטון. מצפים מאיתנו שנזמין את האושפיזין. הם לא מוכנים לבוא. לא מוכנים לבוא, הוא אומר. מה פתאום שהם יבואו? לבית הם לא באים כי האוויר שם לא מתאים. אבל לשם הם לא באים בגלל שהם צריכים בסוכה את האוויר של השכינה ואותנו שנהיה כלי. זה לא הולך רק בנוסח שאנחנו מזמינים אותם. הסוכה משנה אותנו, משנה אותנו ומראה לנו, רגע, זהו, כאן זה הרי. תסתכל את השכח, שכח של לא משנה איזה נוח, לא נוח, המזרון הזה, המזרון הזה, הקרית הזו, החליפו לי את הקרית, לא החליפו, שמיכה כזו, שמיכה כזו, עורמים אותם בערימה בצד, מסתדרים כבר, מסתדרים. הוויכוח הזה זה ויכוח שיש לנו עם אומות העולם. הוא כותב שם, הוויכוח הזה לא עם אומות העולם. אומות העולם באמת אומרים לנו, למה אתם נהנתנים? זה שלנו, ואנחנו אומרים להם, דידן נוצח, אנחנו ניצחנו. אבל הוויכוח הזה זה הוויכוח שלנו עם עצמנו. האם לבחור בליהנות מהעולם הזה, או לבחור ליהנות מהעולם הבא, העולם הבא. הרב יצחק יוסף הגיע אלינו לפני שנה. לפני שנה הגיע, תגידו לי כשהרב יגיע, סמנו לי שאני אצור אפילו באמצע מילה. הגיע אלינו לאשדוד, אני רואה מודעות ענק, זה מודעות יפות. אני מסתכל חסידות בלז. בלז! מזמינה את הציבור הרחב, צדיק בא לעיר, איש בא ליעדר, כבר חשבתי מי יודע מי הגיע. מי יודע מי הגיע? הרב יצחק יוסף. חמורו של משיח היה בטוח בחוץ נוער. חסידות בלז מזמינה את הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, ברוך השם. כך צריך לראות שהעולם מתוקן. בא, הכינו לו שם כיסא כבוד ובימה מוגבעת ענקית. וכמו שטיחים כאלה, בורדו עם משהו מיוחד עם הפות. הוא הגיע מלך ביופיו, אמר שיעור בהלכה, לא אחזור לכם עליו. אבל בסוף הוא סיפר סיפור. הוא סיפר על אבא שלו. סיפר על אבא שלו, הרב עובדיה. אומר, אבא לא היה בחור מבוקש בשידוכים. אבא לא היה בחור מבוקש בשידוכים. לא תחשבו שהוא לא למד טוב. אבא למד מצוין. הוא למד מדי טוב. הוא למד מדי טוב. היו מספיק אנשים באותו דור שחיפשו דברים אחרים. אדם שיושב ולומד תורה כל כך בהתמדה, זה... מה הוא יכיל אותך ספרים? מה הוא יכיל אותך ספרים? היום תציע למישהו כזה הצעה, אדם לא לומד תורה, הוא תורק לך את הטלפון, אבל אז היה עולם אפור. בקיצור, בסוף התארס, ברוך השם. התארס, וקצת לפני החתונה, סיפר הרב יצחק, הם הלכו להיפגש לקניות אחרונות, נפגשו ברחוב יפו. אז כמעט לא היה רחובות ראשיים בכלל בירושלים של עד, רחוב יפו, פינת קינג דיוויד. זה ממש, המלך דוד שם, בסוף, קינג ג'ורג', ממש מרכז יפו, קינג ג'ורג'. טוב, נו, נפגשים שם, הולכים לקניות, אחר כך אומרת לו, תראה, יש לי כרטיסים. כרטיסים למה, למו? אומרים לו, כרטיסים לסרט, נלך איתך לסרט, נסתכם, כרטיסים לסרט. הוא כמעט התעלף, כרטיסים לסרט. אומרת לו, כן, מה, הרבה הולכים.
הרבה הולכים לאן? פה, יש פה סרט וזה, ניכנס, תראה משהו. הרגיש שהאדמה רועדת לו סחרחורת, הוא עוד רגע נופל. אז הוא אמר לה, את לא חושב שבחור שלומד תורה מפורת יוסף הולך לסרט? היא אומרת לו, מה כן, מה יש? אז זה לא היום, זה לא היום. אז זה לא היום, היום! התינופת שיש היום ברחובות, זה לא, זה עולם אחר, עולם אחר, עולם נהיה פרוץ משנה לשנה, משנה לשנה, משנה לשנה. טוב, סרט. אמר לה, הבנו את המסר ואנחנו נפרדים כאן. נפרדים כאן. היא התחילה לבכות, אמרה לו, מה, יש לנו סמלת קלה תלויה אצלי בבית. ההורים שלי שכרו דירת חדר בשבילנו לשלושה חודשים. על מה אתה מדבר? שילמנו לאולם. אמר לה, בסדר, אנחנו נתבע אותך לבית הדין, תשלם את ההוצאות. אמר לה, לא צריך לתבע אותך לבית הדין, אני אעשיק כסף וישלם את זה. הלך לישיבה בוכה, עצוב, שבור, פגש אותו המזכיר של פרט יוסף, אמר לו, למה אתה ככה זה שבור? הוא אמר לו, ביטלתי שידוך, שברתי את השידוך. אמר לו, למה? אמר לו, רוצה איך קחת אותי לסרט. בסדר, לא מתאים, אנחנו לא מתאימים. אמר לו, נו, מה עכשיו? אמר לו, אני צריך לשלם לפיצויים ואין לי כסף. אמר לו, אנחנו ניתן לך כסף, אתה תהיה פה ב... ישיבה, תגיד שיעור לאלה שבאים, בעלי בתים, אחרי עבודה באים, אתה תגיד להם שיעור, ותקבל כסף על זה, אנחנו נותנים לך גם מראש חצי שנה, עד פסח מזה, הלך ופיצה אותה ופייס אותה, וגמרנו וסגרו שהכל בסדר, אנחנו פשוט לא מתאימים. זהו, אחרי תקופה, התארס ברוך השם הרבנית מרגלית, נולדו ילדים, גדולי תורה, תלמידי חכמים, נכדים, נינים, בני נינים, זהו, הרבנית נפטרה, הוא כבר גר בהרנוף, עומד שם היהודי בדלת, שם חקק, שומר על הדלת, שלא ייכנסו שם אנשים. ופתאום דופקת שם אישה מבוגרת, רוצה להיכנס. אומר לה, אי אפשר. אומר לה, מה זה אי אפשר? אתה יכול להיות נכד שלי, מה זה אי אפשר? תגיד לי מה לעשות. אומר לה, לא בשבילי, אני פה, אני עומד בשביל הרב. והרב צריך לכתוב ספרים. הוא יהודי מבוגר, יש קבלת קהל, תבואי. היא אומרת לו, לך תגיד לו. ועד אותו רגע לא ידעו מזה במשפחה כלום, שהשידוך הראשון שלו מחכה לו בחוץ. הוא שמע את זה, התחיל חייך. השידוך הראשון, אני גר פה בבית כמעט, ואני יודע שלא היו דברים מעולם, מה היא מספרת? אז הוא הלך לשאול את הרב משה יוסף שהיה שם, הוא שאל אותו, תגיד לי, הרב היה משודח שידוך ראשון, הוא אומר, איזה שטויות מדברת מזה. מי שם בחוץ? היא מסכנה, כנראה השתבשה. אמר לו, לא, היא אמרה את זה בשיא התקיפות. נכנס הבן, שואל, אבא, שמה, אחת בחוץ, אומרת, השידוך הראשון חכה בחוץ. בטח, תכניסו אותה פנימה. תכניסו אותה פנימה. הכניסו אותה פנימה? הכניסו אותה פנימה, ולא, כן, אבל הם לא יצאו. כן, הכניסו אותה פנימה, והם מאחור, אני משה. נכנסת לי, שם בוגרת. שם בוגרת. ואומרת לו, הרב זוכר אותי? אומר, לא, אבל את הסיפור אני זוכר. מי יודע מה היא רוצה עכשיו כאן? אז היא אומרת לו, תראה, אתה זוכר, אמרו לה, אבל אני שילמתי. אוקיי, כן, הכל בסדר, אבל משהו אחר, אני התחתנתי עם מישהו ולסוכנות ביטוח, הוא היה, התחלנו את החיים, אחר כך הוא עקצו אותו והוא פשט רגל, ואחר כך הוא גם נפטר בגיל צעיר מעוגמת לב, ולנו לא הילדים, ואני מתגלגלת מקום למקום, דירת חדר, ואמרו לי שאם הרב ייתן המלצה, אז ארגון מסוים שאחראי לחלוקה לנזקקים, ידאג לי. גם לתקציב וגם זה הכל, אז הוא לוקח זה, פתק, ורושם. רושם לארגון זה וזה, הנני להמליץ על אישה הזו שזקוקה לעזרה. זקוקה לעזרה. היא הולכת, התנפלו עליו כל הילדים. אבא, מה זה הסיפור הזה? שידוך ראשון? מה? אמר להם, הייתי מאורס לזאת, והוא מתחיל לספר את הסיפור, ופתאום הוא פורץ בבכי, סיפר הרב יצחק, לא היה אפשר להרגיע אותו. כולם באו, מה זה הסיפור? כולם נכנסו, הבהירו טלפונים. שידוך ראשון, שידוך ראשון, שהרב עובדיה, מה מימו? אמר להם, תראו, זה היה הסיפור. היא רצתה ליהנות. גם אני רציתי ליהנות. היא רצתה ליהנות בדרך שלה, רצתה ליהנות, חשבה ליהנות, קנתה לי כרטיסים לאיזשהו מקום. אבל גם אני רציתי ליהנות. תראו מה יצא מהנאות שלה, תראו מה יצא מהנאות שלי. מי נהנה? מי נהנה? רצתה ליהנות. סוכן ביטוח, עשיר, ייקח אותה לחוץ לארץ, יקנה לה אוטו, רצתה ליהנות. מסכנה, באה שנכתוב לה המלצה, רחמנות, אפילו ילדים לא זכתה. מי יודע, אם הייתי מתחתן איתם, אם אתם הייתם, ככה הוא אומר להם. מי יודע? אולי אישה שלא יכולה לזכות לילדים, רחמנות, מי יודע? מי יודע? ואני גם רציתי ליהנות. מה אתם חושבים שאני רציתי? רק ליהנות רציתי. ליהנות,
אך ורק ליהנות. כן, רציתי ליהנות באמת. היא לא יודעת איך נהנים פה בעולם שלנו. היא חשבה שליהנות זה להיכנס שם לסרט בקינג ג'ורג' בקולנוע. זה הנאות שלה. היא לא יודעת מה זה ליהנות. תסתכל, הוא מסתובב אחורה ומראה להם את הספרים. ספרים. זה הספרים. תראו את הילדים, תראו את הנכדים. תראו כמה הנאות יש לי. תענוג, אני מאושר. הנאות. רוצים ליהנות, בטח שרוצים ליהנות. היא רוצה ליהנות, גם אני רוצה ליהנות. האושפיזין, האושפיזין שאנחנו רוצים להזמין לסוכה, ככה הוא כותב, זה כשאנחנו נדבקים, נדבקים בדיוק במידותיהם אחד אחד. אחד אחד. אדם רוצה את אברהם, אבינו בסדר, בוא נראה כמה חסד אתה מוכן לעשות. כמה חסד אתה מוכן לעשות? כן. אתה מוכן ללכת נגד כל העולם? אברהם נקרא העברי, כי כל המהות שלו הייתה הוא בעבר אחד, וכל העולם מהעבר השני. זה אברהם אבינו. אתה מוכן ללכת נגד כולם? מישהו מאיתנו מסוגל לדפוק אצל השכן ולהגיד לו, יש לי בשבילך מתנה? תשמע, ראיתי שאתה אוכל הכשר כזה וכזה. תקשיב, תשמע, יש לי בשבילך מתנה, אתה שכן טוב? קבל על עצמך שלא תוכל יותר. אתה לא תספיק לגמור את המשפט, אתה לא קבל סתירה. אתה תכנס לי לתוך החיים, מה אני אוכל? איך אני אוכל? מישהו מאיתנו מרגיש שזו מתנה? מישהו מאיתנו מרגיש שזו אברהם העברי? אברהם העברי פירושו שהוא מעבר אחד וכל העולם כולו מעבר השני. זה אברהם, זה יצחק, זה יעקב. הסוכה באה, ובזה אנחנו מסיימים, הסוכה באה לסמל לנו דבר אחד. שכח, תסתכל למעלה. השגחה של הקדוש ברוך הוא, השגחה פרטית. השגחה פרטית. הוא משגיח עלינו, לא הדפנות, צל דפנות, אנחנו לא יכולים להינצל מצל דפנות. דפנות? זה ראובן, שמעון, לוי ויהודה, כל אלה יכולים לעזור לך. זה צל דפנות. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתה יושב בצל שכח. צל שכח, רק אני. רק אני מלמעלה, כן. זה נראה לך שזה לא מגן? זה לא יעזור נגד גשם, זה לא יעזור נגד שמש, זה יעזור הרבה יותר, ענני כבוד. אז היום ראינו שגם לרבי עקיבא, שסובר סוכות ממש עשו להם, זה הצריפים האלה שהם עשו עם הפתחיהם שאינה מכוונות, גם זה מגיע בסופו של דבר לענני כבוד, כמו שאומר המבית. זה גם מגיע לענני כבוד, כי הענני כבוד הללו הם נוצרו מחיבת הקדוש ברוך הוא עלינו כשבנינו את הצריפים הללו. כשבנינו את הצריפים האלה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה אתה רוצה, זה מה שאתה רוצה, אז בוא אני אתן לך עננים, אבל לא דווקא עננים כמו שיש לך, אלא עננים שיגנו עליך לחלוטין. היה, מזה אני אסיים, השגחה פרטית מדהימה, סיפור שעכשיו מתפרסם בכל מקום, יש יהודי בגבעת שאול בירושלים, יהודי מבוגר מאוד, שהוא חי לבד, אשתו נפטרה, הרב כבר הגיע, אז אני אעצור עוד לפני הדבר הזה, שיהיה לכולם שנזכה בעזרת השם לשב בסוכת אורו של לוויתן, ונזכה כולם לעלות לרגל ירושלים, בעזרת השם, כל אלו שהם משבח אני את העצלנים שלא עוזבים את בתיהם ברגל ובאים לכאן, גם רבי אליעזר משבח אותם.